חברים, והיום אנחנו לומדים לצייר את זה כמו שאמרתי לכם. אוקיי, אז קודם כל בואו נצייר את העין. העין הולכת ככה. ואז למתוח קו למטה. מעולה. ועכשיו לעשות פה את האישון. אישון זה השחור של עין. עכשיו מותחים פה קו, פה, וקצת צובעים פה. עכשיו מותחים קו אחד פה ועוד קו פה, ואז מותחים עוד שני קווים קטנים פה. מעולה. עכשיו עושים את הגבה שלו. מעולה. ועכשיו בואו נצבע אותם. אוקיי, עכשיו בואו נמתח פה קו קטן, ועכשיו בואו נעשה גם את העין השנייה. נעשה פה קודם את הגבה שלו. מעולה. אוקיי, ואחרי שצבענו את הגבה שלו, בואו נעשה את העין השנייה. זה הולך ככה, מותחים עם קו כזה, ואז גם פה למטה, ומציירים את האישון, ואז עושים פה ככה, ומותחים קו למטה. מעולה. עכשיו מותחים פה קו ככה. מעולה. עכשיו מותחים קו ככה, ועושים ככה. ומותחים ככה עוד קו, ומפה מותחים קו כזה. מעולה. עכשיו עושים ככה. לא חייב, זה רק למי שרוצה. ואז פה עושים נקודה קטנה, ואז מציירים עכשיו את השפתיים שלו. זה הולך ככה. ואז פה ככה. ואז ככה מותחים פה באמצע קו ומשלימים את הלמטה.
מעולה, וכבר זה טיפה מתחיל להיות דומה לו אם אתם מדמיינים גם את השיער. אוקיי, אז עכשיו בואו מפה נמתח קו עיגולי כזה, קו עיגול, ונמשיך אותו, ואז פה נעשה חצי עיגול לסנטר ונמשיך את הקו, עד לפה. עכשיו מפה בדיוק אתם מותחים קו, ואז פה, ואז ככה. ועכשיו אנחנו הולכים לצייר את השיער. השיער הוא חלק קשה מאוד, אבל לא נורא. תנסו. אז מותחים ככה קו של משולש, מותחים פה קו, משולש, משולש, ועוד משולש, ואז פה עושים ככה, ועוד פעם, ואז פה, ואז ככה, ואז פה, ואז ככה, ואז מפה מודחים קו, ואז מותחים שוב הקו, ככה, ואז שוב ככה, ושימו לב, זה כבר מתחיל להיראות דומה לפרצוף שלו. מעולה. ואז ככה, ואז ככה. וזה חצי מהשיער. עכשיו מפה אנחנו נמתח קו, ככה. נמתח פה, ופה נעצור. שימו לב למה נעצור. כי עכשיו מפה אנחנו מותחים קו, ככה. ואז מותחים קו ככה, וממשיכים את החלק הזה. מעולה. זה כבר דומה ממש לפרצוף שלו. עכשיו פה עושים פה את האוזן. ככה האוזן נראית. ואז אוקיי, זה ממש כבר דומה לפרצוף שלו. עכשיו פה נעשה עוד אוזן, אבל האוזן הזאת הולכת להיות מוזרה, בגלל שפה לא רואים ממש את כל האוזן, אז זה הולך להיות מוזר. זהו, ככה האוזן הזאת נראית, די קלה, אבל מוזרה. אוקיי, עכשיו ממש אפשר לראות שזה כבר ממש דומה לפרצוף שלו. עכשיו מפה
נמתח את זה ככה, ואז פה נמתח גם, ופה נצבע את זה. ומפה גם נמתח ככה, ואז נעשה ככה, ואז פה נמתח קו, נמשיך פה את הכתפיים שלו, וגם עכשיו בצד השני. מפה נמתח קו, מעולה. עכשיו גם פה נמתח קו, מעולה, וזה כבר ממש ממש דומה. עכשיו פה נמתח קו, וגם פה, ועכשיו פה נעשה ריבוע קטן, ופה ככה, אוקיי? ואז פה נמתח קו לכתף שלו, אוקיי? ועכשיו גם פה, ועכשיו רק נצבע את האישונים שבעיניים. נעשה פה נקודה קטנה, ופה נקודה קטנה, רגע לא יצא לי טוב, פה נקודה קטנה, ונצבע את האישונים. מעולה. וזהו, ככה זה נראה. עכשיו אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים, פשוט ממש לצבוע את זה, להוסיף כל מיני קווים לשיער, באמת לעשות מה שאתם רוצים אתם יכולים עכשיו. אבל זהו, זה המדריך, וזה הדרכה לאיך מציירים את האיש הסגול עם השיער הסגול עם משחקי הדיונון, וזהו, ככה מציירים אותו, ממש ממש קל, וככה אתם לומדים איך מציירים את האיש עם השיער הסגול ממשחקי הדיונון בצורה ממש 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 קלה. תכתבו לי בתגובות איך קוראים לו, שכחתי, אבל טוב, שנינו כבר יודעים מי זה, וזהו, ככה מציירים אותו. אתם יכולים להוסיף פה כל מיני קווים כאלה לשיער, אתם יכולים לצבוע אותו, אתם יכולים באמת לעשות מה שאתם רוצים. אוקיי, אז זה היה המדריך, וזהו. אני מאוד יעזור לי אם תוכלו להירשם לערוץ ולשים לייק לסרטון, וזהו. תכתבו לי אם אתם רוצים שאני אלמד אתכם עוד מדריכים לציור, ואם כן אז תכתבו לי גם מה אתם רוצים שאני אלמד אתכם. וזהו, זה היה עוד סרטון, ויאללה ביי.